שלום. אהלן. אני מתרגש. גם אני. אני יודע שאתה כבר בתוך זה, אני יודע, יש לך עכשיו להשלים 8 חודשים שכולם רוצים לדעת הכל. כן, לגמרי. איך אתה מרגיש? תגיד לי איך אתה מרגיש. דבר ראשון, הקלה. הרבה יותר רגוע. אבל יש לי עוד מלא מלא להקל. יש לי... נכון, איזה אוקיי. וברור שאתה גם, אתה יודע, תצטרך לקבל גם תמיכה רגשית. וגם לדבר, כן, אבל רגע שפיזית, כן. בדיוק, רגע סתם בבית, ברוך השם. כן, תודה רבה. ישראל מאושר ושמח, וממש ככה. תודה רבה, תודה רבה על הכל, תודה רבה על הליווי, תודה רבה על... שאזרח כמוך חוזר וכל המדינה מתגייסת והצבא נהדר, כוחות הביטחון. אני שמח שאני שבת. ובהצלחה. תודה רבה גם לך. שלום כבוד הנשיא. איזה כבוד לדבר איתך, איך אתה מרגיש? מתרגש נורא. מרגיש מ... אתה מקבל 8 חודשים וכמה שעות, משהו טובה. אבל העיקר שאתה בבית. כן, תודה רבה. תודה לך שאימא שלך מדהימה והמחנה שלך מצבות, היה לי כבוד עצום לדבר איתם ולעבוד איתם. כל המשפחה נהדרת שלך, שיהיה לך המון המון משהו שלך. רק שתרגיש טוב. תודה רבה, כבוד הנשיא. תודה רבה לעם ישראל, תודה רבה לצה"ל. אין גיבורים כאלה. תודה, תודה כבוד הנשיא. שלום. Hi, Shalom. Is the president? Yes, yes. I'm fine. I'm really fine. So and, happy. We're so happy. The whole nation, we're happy. And how are you feeling? I'm really feel good. אני מרגיש טוב. אבל... אני התחלתי ללמוד עברית בדיוק שנה לפני שנה. So, and I had a lot of practice with my new friends. תודה. אני מרגיש טוב, כל בסדר, עכשיו כל בסדר. גם חברים שלנו, כולם הכרנו, כולם. אז אנחנו שמחים מאוד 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 שמחים. ביי ביי, ביי ביי. אני מודה, תודה רבה.